What the hell? Steven! Yo! A few moments later. Oh! I see the I saw gun barrel, so I just shot. Hashtag 87, guys. Man, help to talk, please. Well, look at the hostage. Do not worry, my friend. Everything is under control, friend. Shamata to, Bupo. One pushing vent. Blue behind you. Steven. What is that, Steven? What is that? What is that? Hey. I'm so bad. Guys, time out. No, he's gonna kick me. I have to go. Please. No. היא עובדת בביתים שלי, היא עובדת. היי, יורים בי. מהאיווי. למה אתה יכול למסכל איווי? לא, אחי, תראה איך היא נראית. למה שתראה איך היא נראית? אולי הייתי הולך בשביל... לבית קברות אולי הייתי הולך בשבילה. את באה אליי בערב? למה לא? מה? אין בעיה. כבר תכנתי לעשות לנו ערב רומנטי. ערב רומנטי. אני אשים לבאות מסביב למיטה שלי, נתנח פרחים, אתן לך סטיחה לפנים. לירון, מאיפה כל הקיור הזה? תגידי לי. מה אמא שלך הביאה לעולם? וואו! מי ראה את הוונדיג הזה עכשיו? אני לא, הייתי בטלפון. כואב אחי. אני לא יודע מה יותר כואב, מה שהוא אמר לה עכשיו או הוונדיג הזה. גאיי!